מזמור עין דלת. משכיל לאסף. למה אלוהים זנחת לנצח? יישן אפך בצון מרעיתך. זכור עדתך קנית קדם, גאלת שבט נחלתך. הר ציון זה שכנת בו, הרים הפעמך למשועות נצח. כל הרע אויב בקודש. שאגו צורריך בקרב מועדיך, שמו אותותם אותות. יוודע כמביא למעלה, בסבך עץ קרדומות. ועתה פיתוחיה יחד, בחשיל וחילפות יהלומון. שילחו באש מקדשיך, לארץ חיללו משכן שמך. אמרו בליבם, נינם יחד. שרפו כל מועדי אל בארץ. אותותינו לא ראינו. אין עוד נביא ולא איתנו יודע עד מה. עד מתי אלוהים יחרף צר? ינאץ אויב שמך לנצח. למה תשיב ידך וימינך? מקרב חיקך חלה. ואלוהים מלכי מקדם, פועל ישועות בקרב הארץ. אתה פוררת ועוזך ים, שיברת ראשי תנינים על המים. אתה ריצצת ראשי לוויתן, תתננו מאכל לעם, לציים. אתה וקעת מעיין ונחל, אתה הובשת נהרות איתן. לך יום, אף לך לילה, אתה הכינות המאור ושמש. אתה הצבת כל גבולות ארץ, קיץ וחורף אתה יצרתם. זכור זאת אויב חרף אדוני, ועם נבל ניעצו שמך. אל תיתן לחיית נפש תורך, חיית ענייך אל תשכח לנצח. הבט לברית, כי מלאו מחשקי ארץ נאות חמס. אל ישוב דח נחלם, אני ואביון יהללו שמך. קום האלוהים, ריב הריבך, זכור חרפתך מיני נבל כל היום. אל תשכח כל צורריך, שעון קמך עולה תמיד.